ספר של אריאל, דרך העיניים של יוספה. כל כך דרמטי שחייבים לעצור בשביל להעביר נשמה בכל הקטעים הקשים. אני אריאל לוין, בת 45, אמא לשני ילדים וסבתא לנכד. הספר, דרך העיניים של יוספה, נכתב על ידי, בעצם עליי, שבגיל 7 שנים אני מצאתי את אמא שלי, עולה בלהבות. וחיי השתנו מן הקצה אל הקצה. אני ושני אחי הקטנים ניצבנו מול כל העולם. הלכנו למשפחת האומנה, סבתא עשתה לנו תמונות, היא לא ידעה אם היא תפגוש אותנו, אם עובדים עליה, אם לוקחים אותנו לאימוץ או לאומנה. אני רוצה להגיד לה שבמשך הרבה שנים, כשמישהו שאל אותי מה קרה לאמא שלי, הייתי מספרת את זה כמו רובוט. זה לא כאב לי בכלל. כאילו, הכל היה כאילו, אוקיי, היא נשרפה, בסדר. כשכתבתי את הספר, אז כתבתי אותו במחברת, ושחר הקליד את זה. אז כדי שהוא יקליד את זה, הייתי צריכה לקרוא לו את זה, כי הוא לא מבין את הכתב שלי בכלל. תקשיבי, אני בכיתי ברמות שלא בכיתי בחיים שלי. זה היה טיפול, זה כמו היה כאילו כף על הפנים. כי כשכתבתי, כתבתי את הרגשות, וכתבתי את החוויה, את ה... זה לא חוויה, זה סיוט, את הסיוט, והבנתי מה עברתי. ואז קלטתי וכאילו, זה באמת סיוט, לא מאחד את זה לאף אחד בעולם, למרות שגם היום ילדים רואים מה ההורים שלהם חווים, וזה לא נורמלי. כתבתי את זה גם בספר, ש... שנאתי את השם יוספה, כי זה על שם אבא שלי, שהוא היה איש שהיכה את אמא שלי, שבן אדם רע, אז אני לא חושבת שמגיע לו, שאני אקרא על שמו. האמא האמיתית שלי, אני הרבה שנים שנאתי אותה וקיללתי אותה וכעסתי עליה שהיא לא הייתה שם, אבל היום כשאני כבר בת 45 אני יכולה להבין שהיא הייתה ילדה קטנה. אז אני סולחת לה, ואני יכולה להגיד לה שאני סולחת לה. וזאת סיבה שהוצאתי את הספר, זה שנשים צעירות יבינו שלא חייבים לעשות מה שהסביבה אומרת לך, שיכולה לעשות מה שאת רוצה. אריאל, רואים לה בעיניים ילדה קטנה יוספה, כל התקווה וכאב. אם הייתי פוגשת את יוספה ויודעת מה צופן לעתיד, היא אומרת לה שלמרות הכל היא תצליח, ולא נורא כמה שקשה, בסוף יהיה טוב. באמת הכל בסדר. אפשר לחבק אותך?